יונתן. לא. נו, יונתן. נו, אני מצפה שתענה לי אחרי ששברת לי את הרגל לפני שבוע. טוב, אני אאלץ ללכת אליך. שונא את השלב הזה. אני מתאר לעצמי איך אני יכול לעזור לעולם עם כוח שכזה. יונתן, הנה אתה! יואו, מה עשיתי? מה עשיתי? איזה עולם, איך זה? למה? המדינה נודע לי כרגע שנרצח כאן מישהו באמצע שום מקום. אכן תמונות קשות. אנחנו כאן בראיון בלעדי עם הנרצח. שלום לך. מה שמך? אתה מוכן לענות? אני צריך את זה כדי שהבוס שלי ייתן לי העלאה במשכורת. אז אתה מוכן לענות על השאלה אם אתה קשור למשפחת פשע? אלפרון? אבוטבול? אופטי גלברי? אכן מאכזב למדי. רגע. היי. ברצינות. תשבע באמך? טוב. כרגע נמסר לי שמאחורי עומד הרוצח. אפשר לראיין אותך רעיון בלעדי? אוי שיט.